Hola y gracias por estar de nuevo. Shalom, toda ita, שאתם איתנו שוב בתוכנית שלכם העולם. היום נשוחח עם הדוקטור מיכאל לייטמן על נושא מאוד מעניין. דוקטור לייטמן, האלוקים, מה זה? ברוכים הבאים, דוקטור לייטמן. שמח להיות אתכם, בפרט בנושא כזה. מי שבוחר כזה נושא זה כנראה ש... או שילדים יכולים לשאול, או שאולי אנשים הגדולים ויותר. לא רגיל. כן, אני שמחה, ואני בשמחה. ההגדרה הנפוצה ביותר לאלוקים היא של כוח עליון שהוא כל יכול, נוכח בכל ויודע כל. בורא, שופט, מגן, ובדתות מסוימות משגיח ומושיע של היקום והאנושות. לפי חוכמת הקבלה, האם יש אלוקים? זאת השאלה. מה זה נקרא שיש? מה זה נקרא מילה יש אלוקים? נו. זה שנגיד יש כאן תפוס סיני קטן, כן? אז יש, ישנו. את רואה אותו, את יכולה לקבל אותו ולתום אותו, ו... זאת אומרת, זה ישנו, כן? יכול להיות שמישהו מספר לך, יכול להיות שאת שומעת רק על זה, כן? אבל זה... מה זה נקרא יש? אנחנו רואים אותו, לא רואים. מרגישים אותו, לא מרגישים. מישהו אפילו מדבר איתו, לא, הוא לא מתקשר לאף אחד, אנחנו לא מתקשרים אליו. בכלים שלנו הרגילים, אנחנו לא רואים את האלוקים. לא מרגישים שהוא נמצא. אז ודאי שהוא אין. המטריאליסטים, הם צודקים, הם אומרים לפי כל החושים שלנו, שאנחנו מיליונים אנשים בעולם, יכולים להגיד שהם לא מרגישים שישנו אלוקים, כמו שאנחנו אומרים על כל דבר אחר שנמצא. אפילו באיזה חוש שלנו אחד, נגיד בריח, כן, זהו, נו. ריאה, שמיעה, טעם, ריח, מישוש, במשהו. מה זה נקרא שיש אלוקים? אין. לכן אני חושב שאין. ואני אצודק. עכשיו, אם את רוצה להוכיח לי שיש, אז תגיד לי, מה זה נקרא בשבילך שיש אלוקים? אני לא יודע. את תגידי לי, אבל כל זה סביבנו, מה זה סביבנו? כיסא, שולחן, קירות, בית, מה זה נקרא אלוקים? כן? זאת אומרת, אנחנו לא מרגישים אותו בשום צורה, באף מקום, ומכל שכן, רוב האנשים חושבים שכן הוא קיים. למה? כי יש הרבה כוחות נעלמים. בטבע שהם נעלמים מהחוש שלנו, מהתפיסה שלנו. אז לכן אנחנו לא יכולים לדבר עליו כל כך. כי אין, מצד אחד אנחנו אומרים, אלוקים זה הכל, שזה כוח העליון, שהוא לגמרי לגמרי שולט בהכל, ממלא את הכל, סובב את הכל, הוא מוליד את הכל. הכל מה שנעשה זה מהכוח האלוקים. זאת אומרת, אלוקים זה איזשהו מין כוח שנמצא בכל מקום, בכל דבר. ואנחנו יכולים להגיד כך, כי גם כן זה אי אפשר להוכיח. לא כן ולא לא. הלאה. אם הוא כך, ואם הוא הכל וכל יכול, ונמצא בכל מקום, ויחד עם זה לא מורגש, לא מגולה, אז מי הוא? מה הוא? במה אנחנו יכולים שכן קיים או לא קיים? אומרים,
הוא מוליד כל הבריאה, כל העולם, מחזיק את כל העולם. אני מבין שמחזיק זה נקרא כוח משיכה, זה משהו. זאת אומרת, איך שנסובב את הדברים, אנחנו לא יודעים איך אפילו לחקור מי זה אלוקים. וכך אנחנו נשארים. זה שהאנושות אלפי אלפי שנה רוצה לגלות אותו ולא מגלה, ומספרת על זה אלה ואחד סיפורים על אלוקים, יש לך ספרייה יותר ממה שעל כל דבר אחר. נו ומה? סך הכל נמצאים עדיין אנחנו במבוכה גדולה ובשאלה גדולה, מי הוא, מה הוא, בשביל מה, למה, איך, איפה. Esa es la siguiente pregunta. זאת השאלה הבאה. מה זה אלוקים לפי הקבלה? זה כוח היחידי הנעלם השלם שממלא את הטבע, את העולם כולו, שהוא עושה הכל. ואנחנו סך הכל רק מגלים תוצאות מהנוכחות שלו. אבל נוכחות עצמה היא לא מגולה. התוצאות ממנה, כן, התוצאות ממנה זה הכל, כולל אנחנו. ¿Dónde se encuentra? איפה הוא נמצא? אין דבר כזה. אם אנחנו מדברים על האלוקים, זה כוח שהכל נמצא בו. אבל לא שהוא נמצא באיזה מקום. הוא לא מוגבל. לא פיזית, לא רגשית, בשום צורה. לא מוגבל. זאת אומרת, אפשר להגיד אחרת כך, שהאלוקים זה הכל. הכל. ואנחנו, ודאי שגם אנחנו חלק מהאלוקים. ומהו האלוקים אם כך? הטבע. טבע. זה שהכל קיים והכל נמצא והכל עובד ומשהו מסתובב ועושה. הטבע הזה, זה האלוקים. ואנחנו בא בתוך מערכת הזאת. הרבש, en su artículo 28, הרבש במאמר מ-1988, השם בשם מהו השגחתו יתברך היא בהסתר ובנגלה, אומר, ואנו צריכים להאמין שהבורא מנהיג את העולם בבחינת אלוקים הנקרא טבע, כמו שכתוב שהטבע גימטריה אלוקים. ¿Cuál es entonces la relación de la naturaleza עם כן, הקשר בין הטבע לאלוקים? האמת שאין לנו מילים לדבר על כוח העליון הזה. כי כשאנחנו נמצאים בתוכו, בו אפשר להגיד שנכלל הכל מה שרק אפשר לדמיין, הכל זה האלוקים, פשוט הכל. מה שלא, מה שתגידי שמחוץ לזה, אין דבר כזה. הכל בו. ולכן אנחנו קוראים לו אלוקים, כי זה חמישה אותיות. אלוקים, א', ל', ק', י', מ', שאותיות האלה הם מסבירים לנו שיש חמישה חלקים בכוח הזה שהם בונים את כל המציאות, שאחר כך אנחנו קוראים לכוחות האלה ספירות, עולמות, פרצופים, נשמות וכן הלאה. אבל זה הכל תוצאות מהכוח הזה, מה שהוא עושה. Una pregunta, si שאלה. Dios es todo, אם הבורא הוא הכל, וזה מכיל, זה כולל גם את הטוב וגם את הרע,
אבל הוא טוב ומיטיב. זו קונטרדיקציה? מצד שני, זאת לא סתירה? לא. יש בבורא הכל, גם טוב וגם רע. רק זה כלפי עד כמה שהטבע שהוא ברא מתנהג בטוב או ברע. ופעולות שלו, של הבורא, הן תמיד לטובה. אבל הטבע מרגיש אותו, את הפעולות שלו, לא תמיד בטוב, מפני שזה הכל תלוי איך הוא מתנהג אימה. זה כמו שהורים נותנים איזה עונש לילד שהתנהג יותר יפה, נכון, וילד חושב שההורים רעים, אבל הם רוצים צעק הכל לטובתו. לכן מצד האמת, האלוקים הוא טוב בהחלט, טוב ומיטיב, לרעים ולטובים. כולו חסד גדול, אבל כדי להביא את הבריאה למצב שהיא תהיה טובה, במצב הטוב, אז הוא מתנהג עימה בדין וברחמים, כביכול בטוב וברע, כדי כל הזמן לחנך אותה ולהביא אותה למצב הכי הכי טוב. Entonces, ¿de qué depende de cómo אז במה זה תלוי איך אנחנו מעריכים או איך תופסים את הבורא? אם זה תלוי רק בצופה, באופן סובייקטיבי. נכון. יש לך שאלות מאוד מאוד טובות, מדויקות. התפיסת הבורא על ידי האדם היא תלויה בתכונות של האדם. ואם אדם הוא טוב, אז הוא רואה את האלוקים כטוב. אם הוא רע, אז יש לו טענות לאלוקים כלקוח שעושה לו כביכול רע. הכל תלוי מתכונות האדם. לכן האלוקים זה העתקה מהמצב שבו האדם נמצא. Okay, entonces si eso depende de los atributos. אז אם זה תלוי בתכונות של האדם, מהן התכונות של הבורא? התכונות של האדם זה תכונות אך לקבל, ליהנות, לתפוס, להבין, למלא את עצמו בכל טוב, מה שהוא חושב שזה טוב. ותכונות הבורא זה להביא את האדם למצב הטוב בהחלט, שבאמת יהיה טוב לאדם. זה נקרא להגיע למצב נצחי ושלם. Precisamente por esa diferencia, בדיוק בגלל ההבדלים האלה בתפיסה של האדם ביחס לאלוקים או לבורא, יש כאלו שלא מאמינים שקיים אלוקים. מדוע יש אתאיסטים בעולם? זה מפני שאנחנו לא מרגישים את הבורא, לא רואים אותו, לא שומעים אותו. אני רוצה לראות בן אדם שעכשיו ירוץ ברחוב ויצעק שאני עכשיו דיברתי עם הבורא. אז יקחו אותו מיד לבית חולים, לחולי נפש. איך יכול להיות שכולם מאמינים שבורא קיים, ויחד עם זה אם אחד אומר שלא רק שקיים, שהוא מדבר עמו ורואה אותו או שומע או משהו, אז אדם הזה הוא לא נורמלי. איך זה קורה באנושות, שמצד אחד כך חושבים, מצד השני כך חושבים? אני לא יודע. זה את שייכת לאנושות, אז בבקשה, את צריכה לענות על זה. Sí, la cuestión es si esto no es... כן, השאלה היא
אם זה לא נוגד את הטבע, כי מאז ומעולם בני האדם האמינו תמיד בכוח עליון, אז אם מישהו אומר שהוא מאמין בטבע ולא באלוקים, אז בסופו של דבר הוא כן מאמין באלוקים, רק בשם אחר, בעצם. את כבר חכמה. טוב, אני מקבל את התשובה שלך. ¿Por qué tenemos una relación למה יש לנו מערכת יחסים עם הבורא כל כך לא יציבה עם הבורא? מה קובע שלפעמים אנחנו כן מרגישים שהוא קיים ולפעמים לא מרגישים בקיומו? כי הוא שם הרבה תנאים, בוא נגיד, הרבה תנאים כדי שאנחנו נגלה אותו ונדבר עמו. אפשר לגרות, לגלות אותו, לראות בעין, אפשר לשמוע אותו באוזן, זה לא עין ואוזן שלנו, שזה בדרגה גשמית, בימית נמצאים, אבל אפשר לפתח כאלו חושים שאנחנו נשמע, מה שנקרא נשמע את הבורא ונראה את הבורא. זה לא שמיעה וראייה שלנו הארציים, הרגילים, אלה יותר גבוהים מזה. אבל זה אפשרי. אפשר לראות ואפשר לשמוע. כן. כמו? כמו, כמו, כמו. זאת השאלה. איך? לזה יש חוכמת הקבלה. לכן היא נקראת חוכמת הקבלה, איך לקבל, להזמין, גילוי, עבורי לנברא. וכל החוכמת הקבלה היא, כך היא נקראת. מהי חוכמת הקבלה? זה חוכמת הגילוי עבורי לנברא בעולם הזה. זה מה שאנחנו צריכים. ואז היא מסבירה. מה אנחנו צריכים לעשות כדי להגיע לזה שיפתחו לנו חושים שנקראים עיניים, אוזניים, העיקר זה שניים, עיניים ואוזניים, שיפתחו את החושים האלה. הם, החושים האלה קיימים בנו, אבל הם סתומים. אנחנו צריכים לפתוח את העיניים רוחניות האלה. ואוזניים רוחניות. Pero es un proceso, es un aprendizaje. אבל זה תהליך, זה לימוד להגיע לזה, כן? אמת. Uno de los ateos más conocidos. אחד מהאתאיסטים הידועים ביותר בעולם הוא האסטרופיזיקאי סטיבן הוקינג, שאמר כי בעבר, לפני שהבנו את המדע, היה הגיוני להאמין שהאלוקים ברא את היקום. אבל עכשיו המדע מציע הסבר משכנע יותר, ולכן הרעיון של האלוקים אינו הכרחי. האם זה אומר שמושג האלוקים אינו נמצא בהתאמה עם המדע? לא, המסכן הזה, סטיבן הוקינג, הוא לא קיבל הסבר הנכון. אני בטוח שהוא היה יכול להבין מה שחוכמת הקבלה מסבירה ומה היא טוענת ואיך להגיע לפי השיטה הזאת שנקראת קבלה, איך לקבל אלוקים בתכונות האדם. איך לקייל תכונות האדם לתפיסת האלוקים. כן. Cuando hablamos de la relación con nuestro אנחנו מדברים על יחסים שלנו של בני אדם עם הבורא, עם האלוקים. לפעמים זה קשר שמרגישים ולפעמים שלא מרגישים. לפעמים מרגישים אותו קרוב ולפעמים מרגישים אותו רחוק. האם זה אומר שהיחסים שלנו עם ה בורא הם כמו טנגו? כן ולא. קודם כל,
בורא מושג בתוך החוש האדם שנקרא רצון לקבל, רצון ליהנות. ומקובל בחוש הזה דווקא בצורה שאדם רוצה לא ליהנות, אלא להיות כמו הבורא משפיע. ולכן יש כאן שני דברים, דבר והיפוכו, שמצד אחד ישנו מצב שאדם נמשך לבורא, ומצד שני האדם צריך גם כן להיות בתחיית הבורא, שלא רוצה לקבל אותו בצורה ישירה, אלא רק בתנאי שמגיע אליו בהשתוות הצורה. שמגיע לבורא אך ורק בתנאי שנותן לבורא כמו שהבורא נותן לו. אז כבר דרך הזאת נעשית מדורגת להרבה מדרגות. שכמה שאדם יכול לתת לבורא, נגיד גרם אחד, הוא יכול לקבל מהבורא גרם אחד. שני גרמים. עולם הזה, עולם העליון יותר עליון, וכן הלאה. לא חשוב כמה, אבל כמה שנותן לבורא, כך מוכן לקבל בחזרה. בזה הוא שומר את עצמו להיות כמו הבורא, שגודל ומבין ומסיק כמו הבורא. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. זה בעצם, כך מלמד אותנו חוכמת הקבלה. Se puede influir, אפשר להשפיע על הבורא? כן, בזה שאנחנו אומרים שאנחנו מוכנים לקבל ממך, רק בתנאי שאנחנו בזה עושים לך תענוג. מה זה לקבל מהבורא? לקבל מהבורא זאת אומרת לקבל תענוג. אז אנחנו כן מוכנים לזה, רק בתנאי שגם אנחנו נותנים לבורא תענוג. ואז יש בינינו מערכת תן וכך. ואז על ידי זה אנחנו מבינים זה את זה. מה הוא נותן, אני מרגיש ומבין. ומה אני נותן לו, הוא מרגיש ומבין. ואז אנחנו נעשים באותה דרגת השפעה, הבנה, הרגשה, חיבור. נשמע כמו מסע ומתן בלי הפסקה עם הבורא. אמת, ככה זה כן. זה נקרא חוק השתוות הצורה. כמה אני נותן לו, במידה הזאת אני יכול לקבל ממנו. ואז אני לא פחות ממנו ולא נפגע, וגם הוא רוצה בזה כך, כי הרצון שלו שאנחנו בצורה כזאת נגדל עד שנהיה כמוהו. שלמים, גדולים, מבינים ומרגישים כל המציאות. Pero se dice que Dios es inamovible. אבל אומרים שהבורא לא משתנה. Entonces, ¿cómo le pedimos algo? אז ¿cómo negociamos? איך אנחנו מבקשים, איך אנחנו עושים איתו מסע ומתן עם הכוח העליון הזה, אם הוא לא משתנה? הבורא לא משתנה, לא בזה שנותן פחות או יותר, אלא שהוא לא משתנה ביחס שלו אלינו, באהבתו אלינו. כמו אמא כלפי ילד, אז יכול להיות שהיא אפילו תצעק עליו, תדבר איתו בצורה לא נעימה, אבל זה הכל באהבה בלבד. זה נקרא שהוא לא משתנה. ¿Cuál es entonces esa plegaria que escucha? אז מהי התפילה שהבורא כן שומע? שאנחנו באמת רוצים להבין אותו, להרגיש אותו,
להתקרב עליו, להיות מאוד קרובים ככה שלא יהיה בינינו שום מרחק. לא במחשבה ולא ברצון ולא בכלום. ואנחנו ממש נרגיש אחד את השני שנעשים כאחד. המצב הזה הוא נקרא דבקות. Pero eso puede ser una relación de uno a uno. אבל זה יכול להיות קשר של אחד מול אחד עם הבורא? כן. אין לנו מישהו יותר קרוב בכל המציאות, בכל העולמות, בכל מה שאני רק אפשר לתאר, מהבורא. הוא הכי קרוב, והוא ממש הכל עושה רק בשבילנו. בשביל כל אחד ואחד. Se puede conversar con el creador? אפשר לשוחח עם הבורא? בבקשה. תעשי איתו איזה קונברסיישן מה שאת רוצה. איזה שיחה שאת רוצה. Pero cómo tenemos la sensación o desarrollar אבל איך נרגיש או איך לפתח את החוש הזה שהוא שומע שיש את הקשר הישיר הזה איתו. אז אנחנו שוב חוזרים לתחילת השיחה שלנו, שאנחנו צריכים חוכמת הקבלה שהיא תפתח לנו גם עיניים וגם אוזניים, ואז אנחנו על ידי שני מכשירים האלו נפתח את עצמנו. כמו שבעולם הזה, יש עיניים, יש אוזניים, ויש עוד חושים טקטיל, כן? שאנחנו מרגישים. אז על ידי זה שהם מקבלים דרך החושים שלנו השפעה, ורוצים אחרי ההשפעה הזאת לגלות את המקור של ההשפעה, שזה רק הבורא, אז אנחנו לאט לאט בונים בנו אותה צורה, אותו דמות, שזה נקרא בורא, לכן הוא נקרא בורא בו אורא, ואז אנחנו מגלים אותו שהוא האמת מלכתחילה קיים בנו, בתוכנו, ורוצה שכך אנחנו נגלה אותו, ומחכה. וברגע שאנחנו באמת מגיעים ברצון לגלות אותו, אז אנחנו רואים שהוא אומר, בואו, למה, איפה אתם, כבר חיכיתם כל כך, חיכיתי כל כך הרבה זמן, נו, וסוף סוף אתם באים. יש לנו עוד הרבה מאוד שאלות, אז אנחנו נשאיר זאת לתוכנית המשך. נשארה לי שאלה אחת רק שרציתי להבהיר. לא שומעים את נעמה. כשמדברים על תפילה, על קשר בין אחד מול אחד, יש גם תפילת רבים, כי חשבתי שהבורא שומע רק תפילה שמגיעה מהכלל, ממשהו קולקטיבי, ולא מאחד לאחד. נכון. זה מה שלא ברור. נכון. כדי להגיע לבורא בצורה מהירה ובטוחה, אז רצוי שאנחנו נתחבר בינינו לקבוצה, יותר טוב שיהיה בעשרה אנשים, ואז אנחנו נפנה לבורא ונבקש ממנו שיקרב אותנו אליו. ואנחנו מוכנים לצורך זה להיות ממש כגוף אחד, כלב אחד, כממש לחבר את הכל יחד. לבטל את על האגו שלנו של כל אחד פרטי, רק כדי להתחבר בינינו ואז להתקלל בבורא. דוקטור לייטמן, היה ממש מרגש, המון המון תודה, ועד התוכנית הבאה. גם לכם. גראסיאס. כל טוב. גראסיאס.